עכשיו אנחנו נמצאים בנחלת בנימין. כל דוכן שפניתי והצעתי לפתוח לו חנות בקניונים שלי, הסכים מיד, לקח את הכרטיס ביקור, ביקש עוד בשביל לתת לחברים שלו. וזהו, מתקדמים עכשיו, זה בדיוק הפוך למסלול שהיינו בשוק הכרמל, אנחנו חוזרים מצפון לדרום, ומאוד יפה פה, הכל מוצל, אנשים נעימים, אומנים זה בכלל אנשים מיוחדים, וזהו, בוא נראה פה, יש משהו שתפס את המבט שלי, הכלבים האלה ממש נראים חיים, אבל זה כואב לי לראות אותם ככה תלויים, זהו. לא מזמן כתבתי פוסט על ציורי קיר, והנה מולכם אפשר לראות ציור קיר של רמי מאירי, שהוא הצייר שאני הכי מעריץ. זהו.